דימה, מה הולך היום? תספר לנו. רגע, אנחנו רעבים רצח. חשבתי שבא לי שנעשה כמה דברים שאמרנו לעשות, וזה. דימה, כן, תודה רבה. בוא נראה להם דאונטוור. אוכל, צמחוניתי. איפי. צמחוניתי, בוני. פיצה, היא מלא מלא דברים שלא קשורים לפיצה, אבל לפיצה. ואין עליה גבינה. קבלו אותו. פיצה מקפיצה. זה נראה טוב. זה נראה מעולה. מה, פה זה הולך לפי משקל. ככה עלים, יוצא לך הכי זול. No way. Down to earth. שם לנורת שור, לראות את הריינבו טרי. זה ריינבו ריינבו. בונה, זה מדהים. תראה, יש פה ריינבו טרי, היא הולכת לחבק אותו. התחילה לטפס על עצים שם. גוונים של ירוק. איזה נעים, גוונים של נעים זה. אולי ללכת לאזור שם של ה... איזה עצים! עצי ריינבו, חברים. עצי ריינבו. עצי ריינבו. דול פלנטיישן. בייבי פיינאפל. מה, הוא כולה מעבר את המים, אה? זה ממש מקסים. אני רוצה אחד. אתם ראיתם שכתוב על הרכבת נקראת פיינאפל אקספרס? הכל פה פיינאפל. וואי, מאה בי? פוק קטלני בנור שור. אמא, יש גלים? זה לא אומר יש גלים. יש גלים, יא מלאי. איפה הגלים? הנה הגל. אמא, תפס גל! אכל אותך הגל? לא אכל אותי אף אחד, אני אכלתי אותו. אכלת את הגלים? טוב. שם פה על כל הגלים. אוי, תדעים מה הגיבור, הראה לנו איך חולשים היום. כמה אפות עשה לנו שם. קיבל מערבולות מחנות כביסה, קיבל קצף לפנים. הנה דימה, זה הדימה שאחרי. שם קיקי. יאה! דימה עושה את ריקוד השפיעה. Yeah,
שלום. שלום, היה כיף.